ארמילוס, שר הערב רב. מה תפקידו? מה תפקידנו כנגדו? כותב הרמב״ם, הלכות מלכים, פרק י"ב, הלכה ב', כל הדברים שנוגעים לימות המשיח, איש לא ידע איך יהיו עד שיהיו. שיהיו, יודעים. שיהיה משיח, יודעים. שיהיה אליהו הנביא, יודעים. שיהיו מלחמות, גוג ומגוג, יודעים. אבל פרטים, לא יודעים. יש המון דעות, אצל חכמינו, יש נבואות, סתומות, אין מסורות מדויקות, לא נדע איך יהיו עד שיהיו. רק יודעים שיהיו. זה לא משל. מה שהמשיח יבוא זה לא משל, ונלחמו זה גם לא משל. וגם אליהו הנביא זה לא משל. ארמילוס מתפללים ב-18. בסידור של הספרדים, כאן יכוון שיהרג ארמילוס הרשע ולא יהרוג את משיח בן יוסף. רמב״ם לא מזכיר משיח בן יוסף. יש שתי אפשרויות. או שהוא פסק שאין, כי משיח בן דוד מוזכר אצל רבותינו 100 פעמים, 1,000 פעמים, ומשיח בן יוסף 5, 10. ולכן כשיש דבר אחד הרבה, דבר אחד מעט, הוא פוסק כך הרבה. כך הוא מסביר באיגרת. או הוא סובר שמשיח בן יוסף זה משל. משיח בן דוד זה לא משל. משיח בן יוסף זה תפקיד. איזה תפקיד? לאומי. כמבואר בספר כל התור ובמאמר הרב קוק במספד בירושלים. בניין הארץ, עלייה לארץ, הקמת המדינה, מלחמות ישראל, זה משיח בן יוסף. משיח בן דוד, קדושה, טהרה, תורה, נבואה, בית מקדש. אבל אם תראו ברמב״ם, אותו משיח לוחם מלחמות, אותו משיח בונה בית המקדש, אותו משיח מקבץ גלויות, אותו משיח כופה את העם לחזק בדקה של התורה לשמור תורה ומצוות. זה משיח אחד עם שני תפקידים. דוד, מלחמות. שלמה המלך, תורה, בית מקדש. רבי סעדיה גאון, זה עבודה קשה, אי אפשר אדם אחד שניהם. אתה לא תבנה בית לשמי, שלמה המלך. אז איך המשיח יעשה שניהם? בסדר. דוד ושלמה עושה שניים, משיח יכול לעשות שניהם. אם כן, ארמילוס הרשע, הוא רוצה להרוג משיח בן יוסף. מי זה ארמילוס הרשע? רומא. היא המלכות הרביעית, היא רומא, היא הנצרות, היא המערב. הביטוי ארמילוס בא מהלטינית, שהיו שני אחים שיסדו את רומא, שקראו להם רמוס ורומולוס. רמוס ורומולוס, בתמצית ארמילוס, הם ייסדו את רומא. מכן ארמילוס, ברור, זה רומא. אז אנחנו מבינים שעמי המערב הם רוצים להרוס מה שאנחנו בונים. להרוס
עובדתית צבאית, הערבים המוסלמים זה גרושים. הם לא יכולים לעשות כלום. וכל הנשק שלהם בא ממערב. הם לא יודעים לייצר כלום. כל הטכניקות הכל זה בא מהמערב. או מאיראן, ואיראן זה בא מהמערב. או להרוס רוחנית. תרבות המערב. או שניהם. תרבות רומא היא תרבות המערב שרוצה להרוג אותנו. ככה עושים האמריקאים. הם כביכול ידידים שלנו במלחמה, למחצה ולשליש, אבל תרבות אמריקה היא תרבות המערב. הם דוחפים אותה בכל מקום, וגם במדינתנו, יש גם מכונים שם ללמוד, והולכים שם קצינים, שאחר כך זה נקרא, ולומדים שם, ומשבשים להם לגמרי את הראש, וכו' וכו'. זו סכנה יותר גדולה. אגב, רמוס ורומולוס, לא זוכר בדיוק מה קרה להם, לא הייתי שם, נזרקו מן הבית, וניזונו מזאבה. ינקו חלב מזאבה. למה יזרקו מן הבית? אני לא זוכר. לא הייתי שם. מי שיש לו יכול מחשב, יכול לראות, חפש רומוס ורומולוס, יגיד לי. אבל זהו. ינקו מזאבה. אם כן, זהו. זה מגדיר את האופי שלהם. אני חושב שזה סיפור של עריות. כמו שהנצרות זה סיפור של עריות. של הבחורה שנכנסה להיריון לא מבעלה, אז הוא מאוד כעס. אז היא אמרה לו שהיא בהיריון מהאל. והוא האמין לבלוף הזה. אחר כך נולד ילד. הילד הוא גם בן של האל, הוא גם אל. יש הרבה שיטות בנוצרים, קתולים, פרוטסטנטים, אם הוא רק בן של האל או שהוא האל, וזה. זה טריפה, זה נבלה וכולו. אז על כל פנים, אם אדם, אם אישה יש לה ילד לא מבעלה, זה נקרא בעברית פשוטה ניוף. גם הנצרות זה ניוף, גם זה ניוף. גם מוחמד התרתן עם 14 נשים, אבל לפי אסלאם מותר רק 4, קיבל היתר ממלאך גבריאל. אבל הוא גם התחתן עם אישה נשואה. מלאך גבריאל אף כאינו לקידוש של גבריאל. הקיצור מושחת. אף אחד לא מצא רומוס ורומולוס פה. ולכן, כתוב ירמילוס שר הערב רב, אותו דבר. רב? כן. הם היו המלך הורמיליוס לא רצה שיהיה מי שיהרוג אותו ויחליף אותו. אז הוא לא הסכים לבת שלו להביא ילדים, ואז איך שהוא הביא ילדים, היא טענה שהאל מרס אנס אותה. ואז הוא גירש אותה מהבית. האל מרס? אנס את ביתו, ואז הוא זרק אותה מן הבית. המלך רומיליוס. רומיליוס. לא להתערבל. רומיליוס הוא האבא של רמוס ורומולוס. סבא. סבא. לבת שלו שהיא... לבת שלו, סבא. הסד השווה שבהם, ארמילוס. אז הוא זרק אותה מן הבית. מה? זאבה גידלה אותם בנהר. והם מתגאים מזה. וזה איך קוראים לזה? המיתוס, האמונה הראשית שלהם. הקיסור, והאל מרס אנס את ביתו. ככה היא טענה. האל מרס
זה אל המלחמה. כמו כוכב מרס מאדים שהוא אדון, אז החליטו שהוא אל המלחמה. Monday, Tuesday, Wednesday. No, Elohim, Banglit. Ma? Rosh Chodesh. Chodesh Mars. Ah, yes, Chodesh Mars, okay. Tov. Ad kan ha-tiyul ba-avodah zara. Az eich anachnu lochamim nege az hu? שר, ערב רב. ערב רב זה יהודים שהראש שלהם משובש לגמרי. מי היום ערב רב? זה תלוי מי, מי אתה שואל. כמו שאחד שאל את רבו, שמעתי רב, הוא אמר שיש היום ערב רב. כן, כן. הוא גם טוען יש רבנים ערב רב. הוא גם טוען שהרב הוא ערב רב. הוא טוען שזה ערב רב חצוף, הוא ערב רב. וכן זה, זו כללה נוחה, ערב רב. חבר לא מבין תוספות, ערב רב. איבדת לי את העיפרון, ערב רב. הגרא, אבן שלמה, פרק י' א', ערב רב זה בעלי המחלוקת. מעניין. מבזה תלמידי חכמים, בעלי המחלוקת, עיין שם. אתה לא יכול לדעת מי ערב רב? איך אתה יודע? יש לך עץ יוחסים של כולם? איגרת הרב קוק, אלה הם ערב רב. הארץ תפלוט אותם. וכן היה. יהודים ברוסיה, בעד המהפכה הרוסית, אבל שם היה אי אפשר, אין להם רעיון גוני, לעשות את המהפכה הקומוניסטית פה. ורצו פה לארגן קומוניזם. לא אכפת להם מהתורה, לא אכפת להם מעם ישראל, לא אכפת להם ארץ ישראל. זה טרמפ. אומר רב קוק, הם ערב רב, ארץ תפלוט אותם. וכן היה. טוב, איך לוחמים נגד ארמילוס בנשק? צה"ל יש לו נשק. לוחם נגד ארמילוס. האם זה אומר שבעתיד יהיו מלחמות ישירות עם עמי המערב? כל הדברים האלה לא ידעם איך יהיו עד שיהיו. מבחינה רוחנית אנחנו יודעים. צריך ללמוד תורה. בישיבה הזאת, בישיבות אחרות, וגם אחרי הישיבה, וגם לפני הישיבה, צריך ללמוד תורה. זה הנשק הרוחני נגד ארמילוס. אין צורך לכוון כל זה ב-18 של הספרדים. הבנו מי זה ארמילוס. יש מי שאומר שארמילוס אולי זה רומל, של גרמניה, שניסה להרוג את היישוב היהודי. שארמילוס זה רומל. והוא נכשל, נכשל. כן, אבל המילה ארמילוס היא קיימת לפני שנולד רומל. אבל אם כבר הזכרתם את רומל. אני אקרא שועל המדבר. אפריקה קורפס. הוא אמר, עוד 3 ימים, אני נכנס לארץ ישראל והורג את כולם תוך הסיום. אמר המופתי, מופתי, אמר המופתי, לא צריך, אנחנו נעשה את זה וחפץ לב בשביל כבודו. היישוב נכנס ללחץ אטומי. חלק התחבאו במדבר יהודה, במערות, עם אוכל. לא ימצאו אותנו. התייבשו, ילכו. חלק התפללו על הקבר
של רבי חיים בן עטר, שזה היה יום השנה שלו, לא זוכר, תתווה תמוז או משהו כזה. זה שבת. מה? זה שבת הזה. זה שבת הזה, מתאים. וחלק אמרו נלחם. הם יהרגו אותנו, אבל לא נמות כצאן לטבח, אלא כלוחמים. כמו גטו ורשה, ביצורים מעגליים על הכרמל שאפשר עוד לראות. אלא מה קרה? היה גנרל אנגלי, מונטגומרי, המכונה מונטי בשבט. והוא היה אוריגינלי, עם רעיונות חדשים. התנגש עם הגנרל האמריקאי פאטון, שהיה מסודר. מונטגומרי היה מסתובב, קורא ספרי היסטוריה על המלחמות באפריקה בזמן הרומאים. מה שנקרא מלחמות הפוניות, קרטגו, איך אומרים קרטגו בעברית? טוניס וכן הלאה. מה? הוא היה? הוא היה מה? הוא למד את ההיסטוריה. הפאטון למד את ההיסטוריה. ומונטגומרי, האנגלים לא אהבו אותו, כי הוא יותר מדי עצמאי. אבל מפקד הכוחות האנגלים נהרג מפגיעה יריה, מיריה פגיעה ישירה. לא הייתה להם ברירה אלא למנות את מונטגומרי. אמר מונטגומרי, אנחנו מול הצבא הגרמני. יש קדימה ואחורה. אין ימינה ושמאלה, אין איפה ללכת. אתם מתקדמים ויורים עד שאתם נופלים. וכן היה, והבריטים ניצחו. בתקברות, בית שבע וכולו, קילומטרים, קילומטרים של חיילים בריטים. אפשר לומר משברך למונטגומרי. אמר מונטגומרי, עכשיו אני זורק את הנאצים מן היבשת הארורה הזאת. ארורה למחוק, זה לא יבשת. אמר ג'רשיל, עד קרב על אלמיין, הפסדנו את כל הקרבות נגד היטלר. מקרב על אלמיין, ניצחנו בכל הקרבות. זאת אומרת, זה היה הציר ההיסטורי. פה. ראיתי שכתב אחד מייג'ר אנגלי, ששכחתי שמו, כתב ספר, A Pipeline for a Battle. צינור בשביל מלחמה. פייפליין זה צינור נפט וצינור מים. הבריטים סידרו צינורות מים במדבר, והאמריקאים והנאצים ניקבו את הצינורות לשתות מים, על הבריטי שלחו קודם מים כדי לבדוק אם זה לא נוזל. שתו מים, לכן הבריטים ניצחו. תיאוריה בית. קבעו עם האיטלקים, שהאיטלקים יבואו. אבל האיטלקים נחרו. האיטלקים הם לא יקים. זה מן איטליה וכדי גב. הם נחרו, הגרמנים נפלו. תיאוריה ג' ששמעתי מבעל דבר. אני הייתי במחנה השמדה בגרמניה, והחיילים הגרמנים שהובסו בקרב על אלמיין באו לשמור על מחנה שלנו ולהחליף אלה שישם כדי שאוכלו ללחם, אלה שהם טריים. כולם היה להם מלאריה. הם היו שחוטים לגמרי, מפקד בבוקר, מפקד בערב, תעשו מה שאתם רוצים. פעם נתתי שיעור, סיפרתי שלושת הדברים האלה. ישב שם היסטוריון. הוא אומר, ידידי הצעיר, זה לא ככה. איך זה? הגרמנים, נכון שניצחו כל פעם. חטפו. זה הקש ששבר את גב הגמל.
זה לא רק הדבר הזה, זה הצטברות. אמרתי, מעניין שהקש ששבר את גב הגמל, זה לא היה בפולניה, ולא בצרפת, ולא בבלגיה, ולא ולא ולא, גם לא ברוסיה, אלא פה, בשאר ארץ ישראל. מעניין. גם הרוסים. מצור לנינגרד. לא היה מה לאכול. מה שהשארתם על השולחן, זה אוכל מספיק וכל המצור לחודשיים. מתו 1,800,000 אנשים. ועוד 1,200,000 מתו אחר כך מהתוצאות של הצום. לאכול עכבר, זה היה נחשב דליקטס, מזון יוקרתי. הצבא אמר, לא לאכול בני אדם שמתו. עברו על פקודות צה"ל, על פקודות הצבא, ואכלו. פעם סיפרתי את זה, יושב שם יהודי רוסי, אתה מספר לי, אני הייתי שם. רואים שזה נכון. הקיצור, פה בארץ, בגלות, אסון נורא השואה. פה, ברוך השם, השם שמר עליהם. הם לא הגיעו לפה. סוגריים. הרצל רצה להקים מדינה. אגב, הרצל אמר, אם לא נקים מדינה, נצטרך להסתובב עם טלאי צהוב. הוא לא נביא, רק בימות הביניים הנוצרים יכריחו אותנו. אז הוא רצה לעשות הסכם עם הטורקים, מה שנקרא צ'רטה, מין אוטונומיה. אבל הטורקים, הם סוחבים דברים. הסבירו לו. אתה רוצה לקנות שטיח מטורקי. אתה לא אומר לו כמה זה עולה השטיח. אתה גמור. אתה שותה קפה, תה, לא אומר כלום. אחרי חודש בא, שטיח יפה. זה הכל. אחרי חודש, איפה קנית את השטיח? טוב. ככה במשך שנה אתה מטפטף. פירור, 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 פירור. אבל הוא אמר, הרצל, זה לא הולך פה. זה דחוף להציל את היהודים. אז היה לו רעיון מבריק. במקום הטורקים, הגרמנים. הגרמנים חברים של הטורקים, והגרמנים מזיזים דברים. הם יקים, להבדיל בין הטומאה והטהרה. מזיזים, דברים, טק, טק, מסודרים. הגרמנים סירבו. זה נס! אם במקום מנדט אנגלי, היה פה מנדט גרמני, לא רוצה לחשוב מה היה קורה. גם זה נס. הרבה ניסים, ברוך השם, קרו לנו, קוראים לנו, ויקרו לנו. כולל חיסול ארמילה, ארמילוס, זה... המגעיל, זה... טוב, עד כאן.